We are in Ofakim. It's a development town in the Negev, which has a struggling economy. It's the day after Tu B'Shvat, and it's kind of a celebration. This is a town that has a struggling economy. About 30% of the population are new immigrants. Another 30% are ultra-Orthodox Jews. And then the rest of them are mainly from the North African Jews and Indian Jews that settled this town in the early 50s. A lot of people have come out today. The city has arranged kind of a celebration with music and things for the children to do to really make it a fun event. אני שמח לארח את פרויקט יוסף אצלנו באופקים. אנחנו רואים איזה דבר מדהים ויפה היום אנחנו עושים שילוב של אפנינג יחד עם חלוקת מצרכים ייחודיים, חדשים, מוצרים שהתושבים שלנו באמת צריכים אותם. זה הזדמנות לפנות לתורמים ולהגיד לכם תודה רבה על דבר כזה גדול ויפה. תודה רבה. האפנינג זה, הזמנו את כל המשפחה, כולל ילדים, לבוא וליהנות ממתקנים מתנפחים, ממופע של שוש מוזיקלי, יחד עם החלוקת ציוד. השילוב של שני הדברים האלה מייצר אפנינג גדול. מדהים לראות כאן איזה תרומה אדירה פרויקט יוסף הביא לאופקים. יש פה עיר מדהימה, עיר בנגב, שאנשים מקימים כאן עיר ומחזקים אותה, וגם יש פה משפחות נזקקות, לא כולם נזקקים, אבל חלקם נזקקים. ויפה לראות איך התרומות האלה עוזרות לגרום למשפחות האלה לחייך, לגרום למשפחות האלה לחיות יותר טוב ולעבור את הקיץ עם שמיכה, עם נעליים, עם בגדים. אני מאוד מברך את פרויקט יוסף על הפעילות האדירה הזאת. משהו שנחמד וחשוב לתושבים שצריכים וזקוקים לאיזשהו סיוע, הזמנו את כולם הנה להגיע. ובאמת עשינו את זה כאפנינג קהילתי ופחות משהו שממותג אוכלוסיית רווחה, למשהו שכל התושבים יכולים לבוא וליהנות. האוכלוסיות שצריכות בדיסקרטיות גם לוקחות את המוצרים שהם צריכים. כל העובדים הסוציאליים נמצאים כאן בכוונה כדי שיראו אותם, שיתנו שירות, שאם מישהו פתאום נזכר שיש לו עוד בעיה, שיהיה כתובת. ואנחנו מודים מאוד לתורמים. אני רוצה להגיד להם המון המון תודה, אלוהים רואה אותם, זה ניסים ונפלאות, כל הכבוד, יש ישועות. אתם אנשים הכי נפלאים שיש ביקום. זה פרויקט שאי אפשר לתאר אותו בחשיבה בכלל, זה משהו אדיר. אני הייתי קבלן, מנהל עבודה, כל החיים שלי עד שנפלתי חולה סוכר בבית חולים, הנה הילדה שלי עדה. בלי אנשים כמוכם, אנשים כמוני לא חיים. אני רוצה להגיד לתורם תודה רבה, זה עשה לנו המון, וכיף שיש כאלה תורמים. גם עכשיו המצב הוא קשה באופקים, וזה עשה המון, באמת. אני עובדת עם הקהילה שלי, ממש זה מעודד, זה טוב לילדים, לטיטולים, לפג'מה, הכל תודה רבה לכם, ממש תודה רבה בכל הקהילה, עם כל האנשים של אופקים. בסים של קהילה, אני אומרת תודה רבה לכם, הכל בסדר, טוב מאוד, תמשיכו ככה. תודה רבה.